שיר לדפנה, כתבה ריקי זקן. נפגשנו שם ביער, היה חם, פסגות הרים נצצו ומלמעלה פזרו אבקני קסם צהובים אשר כיסו את הקרקע בצהוב. נפגשנו שם רק אני ודפנה. היא אחזה ליד בין אבנים מתגלגלות, נצמדנו חזק בדרכים עצרות. ואז על הגשר הצר התחבקנו, תחתנו גלים שובבים, היא הביטה לי ישר בעיניים, הרגשתי כמה יפים הם החיים. נפגשנו שם ביער, היה חם, זו השמש שצוחקת לעולם ודפנה צוחקת גם. וצחוקה על ראש הר מגיע בהד רחוק מאפשר. ואז על הגשר הצר התחבקנו, תחתנו גלים שובבים, היא הביטה לי ישר בעיניים, הרגשתי כמה יפים הם החיים. וצחוקה בין עלים ירוקים, היא יודעת לצחוק לשחקים, ושחקני שמיים יורדים לצחוק איתה. דפנה המתוקה,